יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. שלום וברכה, ברוכים הבאים לכל המשתתפים בשיעור דבר מלכות היומי, שבת פרשת ראה. אנחנו סיימנו לומר שבוע, לא שבוע שעבר, לפני יומיים, שהרבי מלך המשיח אומר שבחודש אלול היהודי מתכונן לחזור לקדוש ברוך הוא. זה החודש של חודש הרחמים, החודש הכי קל לחזור בתשובה, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא כאילו הכי זמין ליהודי, הכי קל והכי טוב להתקרב בחודש הזה. זאת אומרת, לא רק לחכות לחודש הזה, הכוונה היא שבזמן הזה זה הזמן הכי טוב מכל השנה, כאילו מבחינת תשובה והתקרבות לקדוש ברוך הוא, כי המלך נמצא בשדה. המלך בשדה, הכוונה שהקדוש ברוך הוא יותר זמין ויותר קרוב ליהודי בחודש הזה מכל שאר חודשי השנה. והרבי אומר שכשהיהודי עושה תשובה וחוזר לקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך לדעת שמאחר שהוא, הנשמה שלו היא בעצם חלק מהקדוש ברוך הוא בעצמו, יש לו כוחות מאוד מאוד גבוהים. אז אפילו שהוא זה שעושה את התשובה, הוא זה שחוזר לקדוש ברוך הוא, אבל העבודה שלו היא בדרגה מאוד גבוהה, בגלל שהנשמה שלו היא חלק מהקדוש ברוך הוא בעצמו. יש לו כוחות מאוד גבוהים, ניתנים לו כוחות שהם על טבעיים. אז העבודה שלו בחזרה בתשובה, העבודה שלו בהתקרבות לקדוש ברוך הוא, היא מדרגה מאוד גבוהה כבר מההתחלה, מההתחלת החזרה שלו. הוא לא חייב להתחיל מהקל לכבד, הוא לא חייב ללכת בסדר של הדרגה מלמטה למעלה. כבר מההתחלה הוא יכול כבר להפוך ליהודי שומר תורה ומצוות מלא, ובאופן שזה ממש יהפך הסטייל שלו, החיים שלו, שהוא יקלוט את זה ויקבל את זה באופן מלא, בגלל הכוחות שיש לו מהנשמה שלו. הנשמה היא ממש חלק מהקדוש ברוך הוא, וניתנים לו כוחות מעל הטבע לגמרי. הרב אומר שרואים את זה בפרשת ראה. הפרשה עצמה ראה מתחילה ממש עם המילים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. זה רק בשביל להראות ליהודי שאתה בא מדרגה מאוד גבוהה. הברכה הזאת היא ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה עם הקדוש ברוך הוא עצמו, אבל היא להראות ליהודי שאתה בא מהדרגה הזאת. אתה בא מהדרגה מאוד מאוד גבוהה. הרב אומר, אפשר לראות את זה גם בקביעות של השנה. כשהשנה נופלת, השנה ראש חודש של אלול השנה, ייפול בעזרת השם ביום שבת וביום ראשון. אז הרב אומר שמיד רואים שזה לא במקרה. זה שראש חודש נופל בשבת, זה לומר ליהודי שאתה, העבודה שלך היא באופן של שבת, לא באופן של יום ראשון. יום ראשון זה ימי החול. יום ראשון, שני, שלישי, מן הקל, הכבד, בהדרגה. הולכים לאט לאט, אבל ראש חודש נופל בשבת כדי להראות לך שאתה יהודי של שבת, ההתנהגות שלך היא באופן של שבת. שבת זה מעל הטבע לגמרי. אין עבודה, אין מלאכה, רק אוכל, שתייה ותענוג, והיהודי חייב לעשות את כל זה כי הוא בדרגה הזאת. אז השנה, הראש חודש עצמו מתחיל ביום שבת, בשביל להראות ליהודי שהעבודה שלו, העבודה שלו היא עבודה של השבת. הוא יהודי של השבת, הוא יהודי שהוא מעל הטבע. והרב אומר שרואים את זה גם בתפילות. רואים שאפילו שיש ראש חודש, שבת נופל, זאת אומרת ראש חודש נופל ביום שבת, אבל מה מודגש יותר? השבת או ראש חודש? שבת יותר מודגש. בתפילה עצמה מוסיפים ראש חודש רק כתוספת, אבל כל התפילה היא תפילה של שבת. בברכת המזון, כשאנחנו אומרים הצבח ליצנו ויעלה ויבוא, יעלה ויבוא זה שני, אבל קודם כל הצבח ליצנו של יום שבת. בקידוש, בקידוש לא מוזכר ראש חודש בכלל, רק שבת. בהפטרה, הרב אומר, בהפטרה, אפילו שההפטרה היא מעניין ראש חודש, אבל רואים שבברכות שחותמים את ההפטרה, בכלל לא מוזכר ראש חודש בכלל. הרב אומר, גם בבריאה עצמה, שבת קדמה לראש חודש, שבת נבראה לפני בריאת העולם בכלל. ראש חודש רק בא אחרי זה, כשכתוב שהקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא בחר בעם היהודי, אז הוא קבע להם ראשי חודשים. אז רואים ששבת
תמיד מעל ראש חודש, שבת היא קודמת, ושבת היא העניין של היהודי. להראות לו שכל העניין שלו זה שבת, מעל הטבע הוא יהודי של שבת, כל העבודה שלו היא בדרגה הרבה יותר גבוהה. זאת אומרת, העיקר זה לזכור שאתה צריך שיהיה לך קבלת עול. זה הדבר ראשון. בלי להיכנס עכשיו לדרגות גבוהות, דרגות נמוכות, איזה יהודי אתה, יהודי של שבת, קודם כל אתה צריך לעשות מה שתורה אומרת. בשמחה. כי אמרנו שבשמחה יהיה הרבה יותר קל. שמחה תבוא עם לימוד התורה, וכמה שתלמד יותר תורה, ויותר חסידות במיוחד, יותר ענייני משך וגאולה, תיכנס בך יותר בשמחה. והיה לך הרבה יותר קל לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל רוצים פה לומר לך שכשאתה עובד את הקדוש ברוך הוא, יש לך כוחות לעבוד אותו מדרגה מאוד גבוהה. דרגה של שבת. דרגה של יהודי שהוא מעל הטבע לגמרי. והרבי אומר פה עוד שתי פרטים מאוד חשובים, שאנחנו צריכים לפרסם אותם, הרבי אומר, מבקש לפרסם אותם. הראשי תיבות של חודש אלול, שהם... בעניין של, בעניינים של תשובה, תפילה וצדקה, תורה וגאולה. אז מתחילים עם הראשי תיבות של התורה. הנה לידו ושמתי לך. כתוב על אחד שהוא הורג בשגגה, שהקדוש ברוך הוא הנה לידו, כאילו הזמין לידו חס ושלום לעשות כזה מעשה בשגגה, להרוג מישהו בשגגה, ושמתי לך, ואז הוא נותן ליהודי הרי מקלט. והתורה נמשלה להרי מקלט, התורה קולטת. כשנכנסים להרי מקלט, כשנכנסים ללימוד התורה, גם מוגנים ממה שהולך בחוץ, וגם זה הרבה ברכה ליהודי עצמו. זה ראשי תיבות אלול, שזה עניין שאומר לנו שאנחנו צריכים להוסיף יותר בלימוד התורה בחודש אלול. זאת אומרת, כמובן, כמו כל השנה, אבל יותר להדגיש את זה בחודש אלול. תורה, תפילה, זה אני לדודי ודודי לי, לעשות את עבודת התפילה יותר, להתעמק יותר, להתאמץ יותר בתפילה. צדקה, ראשי תיבות של אלול זה איש לרעהו מתנות לאביונים. לתת יותר צדקה בחודש אלול. אחר כך יש לנו תשובה, זה... מה ראשי תיבות של התשובה? ותשובה זה... את לבבך ואת לבב זרעך, ראשי תיבות ללול. שהקדוש ברוך הוא כאילו ימול את לבבך ואת לבב זרעך, זה עניין של התשובה, שזה הזמן של התשובה הכי טוב. אנחנו אומרים, זאת אומרת, מבחינת הקלות, זה יותר קל מכל זמן, וזה זמן מאוד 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 טוב לחזור בתשובה, חודש אלול. ואת הראשי תיבות האחרון של גאולה, אשירה להשם ויאמרו לאמור. אז הרב אומר שבשני העניינים האחרונים של תשובה וגאולה, זה מראה שהתשובה, העניין שלה זה מעל הטבע, היהודי חוזר ומשנה את כל המציאות שלו. זה דבר שלהבדיל, למשל גוי לא יכול לעשות את זה. בגלל שהיהודי, הנשמה שלו עם הקדוש ברוך הוא, דבר שלמשל אין לגוי. גוי לא יכול לעשות דברים כאלה, לא יכול להגיע לכוחות כאלה שיש ליהודי, אז הוא יכול לעשות תשובה ולשנות את כל המציאות שלו, דבר שלגמרי מעלה מהטבע. והראשי תיבות של הגאולה, ביחד עם הראשי תיבות של התשובה והגאולה, מראה ליהודי שהוא לגמרי לגמרי מעל הטבע, והוא יכול לעשות את העבודה שלו באופן מדרגה מאוד גבוהה. והפרט האחרון שהרבי אומר, שזה מאוד חשוב, אחיי ורעיי ואהוביי, אנחנו נסיים בזה, והרב אומר לפרסם את זה, שלכל אחד צריך לפרסם, לכל מישהו יכול להגיע, שהקדוש ברוך הוא אומר לכל ישראל, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, בריחת הגאולה האמיתית והשלמה, שהמשיח ממש מגיע, אוטוטו, וצריך לפרסם את זה לכל היהודים, גם לפרסם להם על החימשה, ראשי תיבות של אלול, וגם לפרסם להם את עצם העובדה שה... הקדוש ברוך הוא אומר על ידי עבדיו הנביאים שהנה הנה משיח בא. והדבר החשוב ביותר הוא שאפילו אם אותו אחד שאומר את זה לא כל כך מאמין בזה, ואולי גם זה גם מונע ממנו לומר את זה, הוא לא רוצה לומר את זה, הוא לא מרגיש טוב עם זה, לא מרגיש נוח עם זה,
הרב אומר שהוא בכל זאת צריך לומר את זה ולפרסם את זה לכולם, והקדוש ברוך הוא יעזור שהוא יתחיל להאמין בזה וזה ייקלט בו בפנימיות ממש, הוא יוכל לחיות עם זה גם. זאת אומרת, הרב אומר לנו שקיימים מצבים שיש אנשים שהם לא בכלל בעניין של הגאולה, שלא דוגלים בזה, שלא חושבים על זה, שלא מאמינים בזה חס ושלום. אבל בכל זאת, הסביבה שלהם לא צריכה לסבול מזה. והם צריכים לפרסם את זה. בעצם זה שהרב אומר שצריכים לפרסם את זה, הרב גם נותן כוח. יש נתינת כוח לפרסם את זה לאותם אנשים. ובזכות זה, זה יתקבל אצלם, והם יתחילו להאמין בזה ולחיות את זה. זהו סיום השיחה. שתתברכו בכל הברכות שהרב כבר הבטיח בתחילת השיעור, שהמשיך כל ברכות השם יתברך בכל המצטרך להם ולבני ביתם ולכל המתעסקים בשיעור, וברכת הגאולה האמיתית והשלמה כמובן, וכתיבה וחתימה לשנה טובה ומתוקה. בעזרת השם, נתראה בשבוע הבא.